החלטתי לעשות שיעור קטן בהיסטוריה ולספר על שיר הרוק העברי הראשון שחוגג בימים אלה 60 שנה. 60 שנה לשיר הרוק העברי הראשון, כן, כן. הרבה לפני שלום חנוך, אביב גפן, ברי סחרוב, היה בחור בשם דוקטור בצלאל יונגרייז, אז הוא לא היה דוקטור, והוא למעשה הקליט את שיר הרוק העברי הראשון שנקרא או ילדונת. אז שלום בצלאל, איזה כבוד שהגעת אלינו. בוקר טוב לך. בוקר טוב, תודה שבאת, אנחנו גאים לארח אותך. אני גאה להיות פה, וכיף להיות פה, ותודה רבה דודי, אתה הבאת אותי לפה, כן. אז ספר לנו איך בכלל נולד שיר הרוק העברי הראשון, איך בכלל אתה התחלת את הקריירה. אוקיי, אני חושב שיש לנו פה הזדמנות נדירה לקבל אינפורמציה ממקור ראשון, ממישהו שהוא היה שם. אני לא חיפשתי את זה, אבל ההיסטוריה קבעה שאני עשיתי משהו ראשון במדינת ישראל. אם זה באמת ככה, אז בוא נספר את הסיפור, איך התחיל כזה דבר. בוא נחזור לשנות ה-50. אני חוזר לשנות ה-50, אוקיי, ההורים שלי מתגרשים, אני הייתי בתל אביב, מתל אביב מעבירים אותי לכפר הנוער הדסים. למזלי בהדסים, היה להם אוזן קשבת למוזיקה, לתיאטרון, ללמד את החניכים, דברים כאלה. ובאותו זמן אני למדתי צ'לו, כי ההורים שלי רצו שאני נגן מוזיקה קלאסית. יותר מאוחר אני למדתי שהבן של גולד מאיר, הוא היה המורה שלי לצ'לו. זה קטע. כן. והייתי סוחב את הצ'לו לשיעורים, ובכפר הנוער עשו מני צחוק, הייתי בחור, ילד קטן עם צ'לו כזה. פתאום קרה הנס. ב-1957, אין לי מושג איך הגעתי לזה, אבל הלכנו לראות את הסרט Rock Around the Clock. של ביל איילי והקומץ. רוק מסביב לשעון. הסרט הזה יצא ב-1956, יש לי את הדוקיומנטציה הזאת, ב-1957 אני רואה את הסרט הזה ואני שומע את המוזיקה הזאת. מדבר עם ילד שלמד צ'לו, אני פתאום שומע את המוזיקה הזאת, 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock, 5, 6, גיטרה חשמלית, שירה, סקסופון, נהיה לי סוויץ' בקומפיוטר אצלי, שוק חשמלי קיבלתי, ואמרתי, זהו זה. גמרתי עם הצ'לו, אני רק רוצה גיטרה, גיטרה, גיטרה. אבא שלי היה בניו יורק באותו זמן, ביקשתי ממנו שישלח לי גיטרה, הוא שלח לי גיטרה אקוסטית. התחלתי לקחת כמה שיעורים, ובהדסים הייתי יושב במקלחת. במקלחת בהדסים, שם הייתה תמיד תהודה טובה, אני לא יודע למה במקלחת, והייתי יושב ומתאמן שעות, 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 שעות. בסוף שבוע, במידי פעם, הייתי בא לתל אביב, והיה לי חבר שקראו לו דודי לוי, אוקיי? והיינו יושבים ביחד, מנגנים, שרים שירים של ה-Everly Brothers, של אלוויס, של ליטל ריצ'רד, והיה לו קרוב משפחה שקראו לו יהודה קרמל, נהג מונית שאהב לכתוב שירים. הוא הציע שאני אבוא איתו ונבקר את יהודה קרמל, שישמע אותנו מנגנים ושרים. הלכנו לבקר את יהודה קרמל, אני בן 16, אנחנו בן 16, הוא מתחיל להשמיע לנו שירים, ואחד מהשירים היה הו ילדונת. זו, אז הבאתי את הגרסה של 63 שעשיתם לשיר הזה, אז בואו נשמע טעימה נועם. אוקיי. ואתה תבצע אותו בהמשך כמובן. אני אבצע אותו בהמשך, אבל... היסטורי. אוקיי. אז זה למעשה פוצץ את הרדיו בשנת 63, שיר שלא נשמע, היה אז אותה תקופה תרנגולים, גשר הירקון, פתאום בא בחור אנונימי אפשר לומר, ושר או ילדונת. נכון, אני, יש לי את מצד הפזמונים פה של גלי צהל מ-1963, ואני רוצה שתבינו איזה שירים היו באותה תקופה שאנחנו יצאנו עם או ילדונת, אוקיי? אריק לוי, רביעיית מועדון הדיאטרון, הדודה מחדרה, אדון ליאון, הצב והשפן,
בנצי השמן, להקת השריון, עוד תשו. פתאום אנחנו יוצאים עם קצב כזה. שומעים אותי? כן, שומעים היטב. אוקיי, קצב כזה. לא יודעים מה לעשות עם זה. מה זה הדבר הזה? הלא אנחנו רגילים ל... חולצה כחולה, חולצה כחולה, והיא עולה, והיא עולה. בן גוריון רצה שכולם יהיו איתו, אותו שטנץ. אני תמיד שחיתי נגד הזרם, וזו הייתה שחייה נגד הזרם, ואני התפלטתי בכלל שישמיעו את זה במצד הפזמונים. זו הייתה מהפכה, שתדע. אז תבצע לנו אותו עכשיו בביצוע היסטורי, אתו ילדונת. ביצוע היסטורי? גרסת 2017. זה כבר לא יהיה היסטורי, זה יהיה עדכני. עדכני. עדכני, אוקיי. בואו נעשה איזה קומבינציה מעניינת. נלך על זה. זה תחילה, כזה התחלה שדואית כזאת, אוקיי? הו ילדונת, הו ילדונת, הו ילדונת, היא שלי. הו ילדונת, הו ילדונת, הו ילדונת, היא שלי. בארנק אצלי נשמרת תמונתה של בת טובים. היא בכלל לא מדברת, היא עושה רק מעשים. עם כולם היא מתנשקת, עם עקר ועם ידיד. מתשובה היא מתחמקת, אם שאלת לעתיד. הו ילדונת, הו ילדונת, הו ילדונת, היא שלי. הו ילדונת, הו ילדונת, הו ילדונת, היא שלי. למעשה, אחרי השיר הזה אתה הבנת שממוזיקה אין כל כך עתיד, והלכת ללמוד. אנחנו הופענו במשך שנה וחצי במועדון הלילה צברה, מופע ראשון ב-12 בלילה, מופע שני ב-2 לפנות בוקר, הלכתי לישון כל לילה, כל בוקר ב-5. אחרי שנה וחצי הגעתי למסקנה שאין עתיד, ותחשוב על איזה תקופה אנחנו 63. מדברים. 62-63, מה יש במדינה הקטנה הזאת? זה התקופה שהביטלס פרצו בדיוק. לא, הביטלס הגיעו אחרי 64. לארץ. לארץ? לא, לארץ הם לא הגיעו בכלל, לא נתנו להם להיכנס. מה, שירים ראשונים של הביטלס לא היו לפני 64? היו ב-62, היו ב-62, אבל בישראל הם פרצו ב-62. בישראל כן, נכון. בישראל ב-64 לא נתנו להם להיכנס. אני זוכר את עצמי בתור ילד, בשנת 63-4, הולך עם אקורדיון, ללמוד אקורדיון, ושומע את הביטלס באוטובוס. אז אני אומר, למדת אקורדיון, וזה מה שהיה, אקורדיון, גיטרה ואקוסטיות. לא היו גיטרות חשמליות בארץ. אי אפשר היה להשיג גיטרה חשמלית. ואת הגיטרה החשמלית שקנינו, את ההופנר, קנינו ממישהו. יש לנו זמן לעוד שיר? או שישראל שר רק את השיר הזה? איזה ישראל? בצלאל. בצלאל, ישראל. אולי נזרום אחרי זה עם איזה משהו. אז תנו לי רק להיפרד מהמאזינים, בסדר? ישראל, שנייה. רוצה לתת לי איזה צליל? בצלאל, לא ישראל. ברור. אורך ראשי, תן לי איזה צליל לקרדיטים. תן לו איזה צליל ככה לקרדיטים. זה חשוב, אנחנו עושים את זה תמיד. אורך ראשי רבי אבדר, עורכת אפרת קורמן, מפיקה מעלי בנימינוב, על השידור נועם זמר, באינטרנט אוהד מוזר, מנהל טכני אריק בן דוד, רשתות חברתיות נטע יערי ואמיר כהן. אנחנו בפייסבוק גבי גזית 103 FM. תודה רבה לכם על ההזנה, וכמובן שאני אפגש ביום ראשון ב-10 בבוקר, כמו תמיד, ואני ממתין כבר לפגישה יאללה, הזאת. יאללה, בצלאל, מה אתה רוצה לנגן לנו? מה שאתה רוצה? בצלאל, סליחה. דקה ו-40. מה שאתה רוצה. מה שבא לך. זה לא צריך להיות בעברית, נכון? לא חייב, מה שאתה רוצה. Well, be-ba-ba-lula, she's my baby. Be-ba-ba-lula, don't be baby. Be-ba-ba-lula, she's my baby. Be-ba-ba-lula, don't be maybe. Be-ba-ba-lula, he's my baby love, my baby love, my baby love. Well, she's the woman in the red blue jeans. She's the queen of all the things. She's the one woman that I know.
She's the woman that loved me so well. Be-bop-a-lula, she's my baby. Be-bop-a-lula, don't be maybe. Be-bop-a-lula, she, he, he's my baby. Love-ba-boom, ba-ba-ba-ba-ba-bam. Well, come on, on a baby. Whole lot of shaking going on. That's what I'm doing in 40 seconds. Come on, on a baby. Baby, you can't go wrong. Let's face it. Whole lot of shaking going on. Everybody in the ulpan. Shake, baby, shake. Shake, baby, shake. Hey, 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 shake, baby, shake. Come on, shake, baby, shake. תודה לך, גבי, ותודה בצלאל יונגרי. תודה בצלאל יונגרי. תודה לכל. כיף להיות אתכם. אוי, ילדונה. איזה כיף שהחיית לנו את התקופה הזאת. שבת שלום.